שבוע טוב, חברות וחברים. הנה אנחנו חוזרים, פותחים שבוע עם שחר, סשן מספר 4. מקרה שקרה לי השבוע. בעוד אני נוסע לתומי באחד מכבישי הארץ, עומד ברמזור פקק, צומת בהחלט עם הרבה מכוניות מכל הכיוונים, התנהלת בעצלתיים. אני שומע צפצוף, סליחה. מסתכל, עושים לי עם היד ככה, הוא היה עם משקפיים, כובע, פותח את החלון, מוריד אותו, ושלום שחר, מה העניינים? אומר לו, מוריד את המשקפיים, וואלה, איש יקר, יהודי חביב, מעולם הספורט, איך לא, דרכנו נצטלבו פעם, פעמיים ושלוש וארבע במהלך החיים, גם היום הוא מתעסק בזה כפי שתבינו, ומה אומר לי אותו אדם, אותו חבר, אותו ידיד, אותו מכר? שחר, רוצה להגיד לך תודה באופן אישי. אני אומר לו, תודה רבה על התודה, על מה ולמה. ואז הוא אומר לי שהוא ראה את אחד הסרטונים שהעליתי כאן ביוטיוב, בפותחים שבוע, והוא אומר, שינית לי פאזה, הורדת לי את האסימון, מוצ'ה גרציאס. אני אומר לו, אוקיי, בסדר, תודה רבה. כל אחד מאיתנו אוהב מדי פעם חיזוקים לאגו, מה יש? אני אומר לו רק, בוא, אם אפשר טובה קטנה, אני יודע שאתה גר, אם אתה עדיין גר בעיר שלי בפתח תקווה, צריך להיות את הטלפון שלך מימים עברו, אני מסמס לך תוך כדי תנועה את המספר שלי, תן לי קפיצה אליי, את הכתובת של הרחוב שלי, עשה טובה, תן לי קפיצה מהלך שבוע הבא, רבע ש20 דקות לא יותר, זה לי אין בעיה, אבל על מה ולמה אמרתי לו, בואי האישי עליי, ואני בסדר. הגיע, סימסתי לו, הגיע, קפץ, נכנסנו, ישבנו כאן אצלי במגרש הביתי, לא יותר מ20 דקות. ליוויתי אותו לדלת, לפני שנפרדתי לשלום אמרתי לו, חכה רגע, ניגשתי לשולחן, לקחתי את הארנק, הוצאתי שטר מאוד צנוע, נתתי לו ביד, הוא אומר לי, מילא לא לקחת לי, אבל לתת לי כסף? אני אומר לו, קודם כל אני הזמנתי אותך. דבר שני, אני היום למדתי ממך, והמון. זאת התודה שלי. דיברנו, ליבנו עניינים, הבנתי אותו, הוא הבין אותי, תקף ניגע בזה. אמרתי לו, היום אני למדתי ממך משהו. עשה טובה? כך. הוא השפיל מבט בחיוך נבוך, בן אדם מאוד צנוע, לקח את השטר, כמובן שלמחרת, כשהלכתי לעבודה או שחזרתי, הוצאתי מתיבת דואר את הדואר, ראיתי שהשטר שנתתי לו חיכה לי שם, השאיר לי אותו, ובא לציון גואל, אבל זה רק הקוריוז, וזה הסיפור שמביא אותי ומה שאמרתי לאותו חבר מכה חביב, זה שאנחנו מעלים סרטונים, לא רק אני, בכלל אנחנו כולנו, היום העולם הוא כפר אחד קטן גדול, מעלים סרטונים ביוטיוב, בפייסבוק, מצייצים פה, מעלים שם, רואים, כולם יודעים הכל. אבל מסרטון שמעלים בפייסבוק וביוטיוב, אי אפשר לשנות דרך חיים, אי אפשר לשנות אורח חיים. אני אקצין ואומר שאי אפשר להגיד שנית לי פאזה. הורדת את האסימון אולי כן. אבל מאחורי סרטונים כאלה ואחרים מתחבא עולם גלוי, שלם, מלא. מה אני רוצה לומר? כשמתאמן מגיע אליי כאן לחדר, אני מקשיב לו, אני שומע לו, אני שומע אותו, מה הוא אומר, איך הוא אומר, כל משפט, כל מילה, כל אות, כל אינטונציה בדיבור, עליות, ירידות, שפת גוף. אותו דבר גם כשאני, לצורך העניין, כמו שאמר אותו ברנש חביב, כשאני מעלה כאן סרטון, שכן, המטרה היא להעביר מסר בהחלט, אבל מאחורי המסר הגלוי מסתתרות הרבה משמעויות סמויות, שהן בעצם גלויות, אבל אנחנו לא מבחינים בהן. ואת זה אנחנו צריכים לפרק. את זה חייבים לפרק, ואת זה עושים כאן.
כשאני יושב כאן עם מתאמנים שלי, אני יורד לעומקן של מילים, עומקן של דימויים, של כל מילה, כל אות. זה רגשות. כששחקן בא ואומר, לא טוב לי בקבוצה. מה זה לא טוב? מה זה קבוצה? כששחקן אומר, היה לי שבוע נפלא. מה זה בדיוק שבוע? מה זה נפלא? כשמתאמן כזה או אחר, בא אליי פעם, פעמיים, ושלוש ועשר פעמים, אני עוזר לו להבין מה הוא אומר, אני עוזר לו להבהיר את התחושות שלו, שמשתקפות, שהוא לא מצליח לשים לב. אני בעצם מצליל לו את הדברים, מלשון צלול, מבהיר לו אותם, מדגיש לו, עוזר לו לפרק אותם, מנקה את התחושות. ואת זה אי אפשר לעשות בשיחת טלפון של 2-3 דקות, ואי אפשר לעשות את זה בסרטון של 4, 5, 10, 12 דקות. האימון המנטלי זה עולם ומלואו, זה הרבה דברים. אבל אחד הכלים הנפלאים שאני כמאמן מנטלי למדתי זה תחום ה-NLP, תחום מדהים, שבעצם עוזר לנו לזהות את הרגשות שלנו, להבין אותם, איך להבין את הרגשות שלנו, מה לעשות איתם, לאן למנף אותם. ששחקן יוצא מפה אחרי אימון אצלי, אחרי שפירקנו דברים, שביררנו אותם, הוא מרגיש נקי, הוא מרגיש צלול, הוא מרגיש קליל, הוא אחרי זה עף על הדשא, או בפרקט, או בבריכת השחייה. זה המסר שאני רוצה להעביר לכם. הסרטונים זה דבר נפלא, אבל המטרה שלהם היא להעביר לכם שיש מאחורי זה מסרים הרבה יותר חזקים, הרבה יותר סגורים, שאליהם אנחנו צריכים לדבר. עכשיו, אני מנסה להעביר לכם כלי או שניים, פסקה או שתיים, סרטון או שניים, אבל כדי שאני אוכל לעזור לכם להתקדם, להיות ספורטאי מצליח, שמבין מה נדרש ממנו, שיבין את עצמו, שינקה, שיהיה לתחושות שלו, לרצונות שלו, ליכולות שלו, שיבין מה הוא אומר ולאן הוא הולך, ואת ההשפעה של כל מילה, של כל אות, של כל התנהלות שפת גוף בחדר הלבשה, של כל, את המשמעות של כל קול, של כל קול, עולה, יורה, צועק, בלחש. איך אמר מייקל ג'ורדן? זה אחד הדברים שעושה את ההבדלים מספורטאי טוב לספורטאי מעולה. ממאמן טוב מאוד למאמן מצוין. מספורטאי רגיל לספורטאי הישגי. דרוך, מודע לעצמו. ואת זה עושים כאן בחדר. אז כשיש לכם תחושות, כשאתם אומרים משפטים, כשאתם מבטאים את המילה שלכם, את המילים שלכם, את הרצונות שלכם, מה מסתתר בעצם מאחורי זה? ומסתתר הרבה. זה המקום לברר את זה. כאן ואיתי. אתם מוזמנים אליי למגרש הביתי. זכרו, למילים יש כוח אדיר. צריכים רק לדעת איך לגוע בהם, איך להגיע אליהם, ומה לעשות איתן הלאה. שזה אנחנו פה בין השאר. אני מקווה שכמו הידיד הטוב, גם אנחנו ביחד נמשיך לעקוב אחרי הסרטונים, וכל שאלה, כל בקשה, תהיו איך למצוא אותי. שלכם, שחר ילין, להתראות בשבוע הבא, תודה רבה.